מה את אוהבת בעיר השרון? הכל. מה היית רוצה לשנות או לשפר? אני רוצה שינוי יותר שפטי. זה בקרוב עבודה. על? 4 נפשות. מה שהתאחדו להוד השרון? אז ככה, בהתחלה רמתיים הייתה לבד. בשנות 54 אני חושב, משרד הפנים החליט שהדר, שגם כן היה מן כפר כזה, כפר הדר, התאחד עם רמתיים. אז קראו לזה הדר רמתיים. כמה שנים קראו לזה הדר רמתיים. ואחר כך, כמה שנים יותר מאוחר, החליטו שרמת הדר גם תצטרף להדר רמתיים. ואחר כך החליטו גם שמגדיר תצטרף. ואז קראו לזה הוד השרון. לא. אם לא, האם מבקרים בעיר הזאת קבוע? אני עובד פה 7 שנים כבר. כמעט אני מכיר את כל התושבים. מה אתה אוהב בעיר הוד השרון? אני אוהב את האנשים. ואת העיר עצמה, אני כבר 7 שנים פה. איפה אתה מגיע כל פעם? אני פה מטירה, על יד טירה, אני גר. מה היית רוצה לשנות ולשפר? פה? שימצאו הרבה חניות. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. תשאלו את השאלות. אוקיי, איזה שאלה ראשונה? אתה תושב הוד השרון? כן, 20. כמה שנים אתה גר פה? שנייה לקחת שנייה גם, נכון? כמה שנים אתה גר פה? 24 שנים. מה יש? כן, אמא. טוב, מה הוא אוהב בהוד השרון? מה אתה אוהב בהוד השרון? עיר איכותית, עיר למגורים, עיר נקייה, עיר ירוקה, עיר יפה, שאין שני לה בכלל. לא בחלל, לא בנהלל ולא באילת. מה היית רוצה לשנות ולשפר בעיר? מה היית רוצה לשנות בעיר? לא חשבתי על זה עכשיו. מה, היא מושלמת? לדעתי 95% כן. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. אוקיי, מה היית רוצה לשנות לשפר? מה הייתי רוצה? לשנות או מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. הוא לא זז לאף מקום. העיר הכי יפה. אתה רואה? מה אני אוהב בעיר הזאת? שהיא עדיין יש לה צביון כפרי. זה מה שאני אמרתי. מה היית רוצה לשנות או לשפר?
לשפר. אני רוצה שיישאר אותו דבר. הייתי רוצה מאוד שזה יישאר בסגנון. גם אני אמרתי בדיוק, אותו דבר. זהו? כן, כל הכבוד. תראה, זאת אומרת שזה, אם באתם לגור, לא יודעת מאיפה באתם לפה, סימן שלא. וזה עדיין, נהדרת. אפילו שבונים פה... תל אביב לפני חצות, הרוח לא רוצה לנשור. אני אוהבת את כל את האנשים, אני אוהבת את הרוח של העיר. צלימה! באיזה כיתה אתם? הרבה דברים, את התחבורה. למה? מה אתם עושים קודם? באתם פה לראיין? איפה אתם גרים? אתם בבוקר שנוסעים לבית ספר לא נתקלים בפקקים או שאתם הולכים ברגל? אבא עיקר פקקים. אבל למה בפקקים? אבא בפקקים. אבא בפקקים, זאת הבעיה הכי חמורה של הוד השרון. מסרט, שתי כוסות על השולחן, והיא מוזגת ומוזגת, אותי גומרת, פותחת עוד יין לבן, זורקת לי חיוך קטן לאט ללב שלי. אני מפה בגיל 12 אז 25 שנה. מה אני אוהב בעיר? את זה שזה כפרי, אבל יש פה כל מה שצריך, שיש פה קהילה נעימה, שנעים פה, ירוק. מה היית רוצה לספר? בעיקר את התנועה. איזה לישון הלילה לא עושים חשבון. כמה זמן? 8 שנים. כבר 8 שנים אני גר בהוד השרון. מה אתה אוהב בעיר? הרבה דברים. קודם כל זה החינוך של הילדים. יש פה חינוך מדהים לילדים. ובכלל, כל מה שהם מספקים לנו, מבחינת העירייה, מה שהם מספקים לנו, יש פה המון דברים חדשים, כיפים. מה אתה רוצה לשפר? מה אני רוצה לשפר בעיר? דרכי גישה. יש פה המון פקקים בבחרים. מכל כיוון שרק באים יש פה. איזה לישון הלילה לא עושים חשבון. הלילה לא עושים חשבון. כן. אם לא. לא, את לא יכולה להגיד מה את אוהבת? תשאלי את. מה את אוהבת בעיר הוד השרון? אני אוהבת שהכל פה קרוב, ושכל החברים והמשפחה שלי פה. וזהו. מה היית רוצה לשנות או לשפר פה? שיהיה פה יותר אירועים מיוחדים, כמו ביום העצמאות, שיהיו יותר אירועים והופעות. מה היית רוצה לשנות? הייתי רוצה לשפר את מרכז העיר. תודה.